זה החדר הפנימי של השופרה דה שופרה, יעלומי. בחנות הבוטיק לאתרוגים של פרדס המושב מתתיהו אפשר למצוא אתרוג בכל מחיר. פה האתרוגים מתחילים מסביבות ה-300 שקלים, ואין לזה מחיר, זה יכול להגיע ל... באתרוג הנכון זה יכול להגיע גם להרבה יותר. זה מה שאנחנו קוראים אותם ביגים, חזוניש מאוד גדול, יפה, לא מוצאים הרבה כאלה, שמתי אותו בצד, אולי מישהו מיוחד יבוא ויקח אותו. מישהו שהלב שלו רוצה את האתרוג הזה. מה אני מחפש? קודם כל שהאתרוג יהיה לו גידול נאה, שיראה כמו סוג של מגדל. כמה שהוא יותר נקי, בעצם הוא יותר מעודר, והערך שלו עולה. כמה אתה משקיע על האתרוג בשנה? 300-400 שקלים. אבל יש כמובן גם אתרוגים במחירים של 1,500-2,000 שקלים. נהדר, כזה אתרוג זה אתרוג מעודר. זה יפה לבוא, להלל את הקדוש ברוך הוא, להודות לו על כל הטובות שהוא נותן לנו ולקיים את המצוות שלו בהידור ובשמחה. כמה זמן אתה מחפש אתרוג? עד שאני מוצא את האתרוג הכי יפה. רבים מהקונים מביאים את הילדים כדי ללמד אותם את הלכות ארבעת המינים ולהכניסם לאווירת החג. זה יהיה טוב שניתנו לזה בסוכות? כן, טוב יצא לי. כי אני יודע ביד אחת. ביד אחת? כל האתרוגים שלי יפה, אבל אני צריך קצת. זה יהיה קשה לך להפיק. תן, תן עשה את הנושא. תן, תן עשה את הנושא. ביד אחת. לא, לא, שתי ידיים. דווקא אתרוג תימני אתה לוקח? אני רוצה גם תימני, כן. אתרוגים תימניים, יש לזה את היופי, את הגודל, את ההדר. זה יפה מאוד. כמה עולה אתרוג? כמה שעולה. כמה שעולה. מאדרים את המצוות. הקדוש ברוך הוא נותן לנו, אנחנו מחזירים לו. מי הקהל שקונה את האתרוגים היקרים? חלק זה אברכים שאצלם חיים שיכול להיות פיקס פיקס, אפילו אם אין לו כל כך הרבה כסף. חלק זה אנשים שיש להם יותר אפשרות, יותר יכולת. אז כמו שהוא קונה רכב יפה, הוא קונה חום טייפ ברמה גבוהה, לא יודע, כל דבר הוא קונה ברמה גבוהה, אז הוא גם רוצה אתרוג ברמה גבוהה. אז חלק זה גם להתגאות כזה לחברים, אבל בסדר, למה לא? האתרוג הזה למשל. כן. אתרוג מאוד יפה, כן? אבל אם מסתכלים פה קרוב, יש לו בלט לך. זה מאוד מפיל את המחיר שלו, שאם לא היה לו את זה, יוכל להיות 600 שקל, 700 שקל. זה מוריד אותו ל-80 שקל. ויש אתרוגים שנחשדים כטוטלוס. כמה נזק? זה יכול להיות נזק גמור, ויכול להיות נזק של 100 שקל. כזה דבר קטן. מה זה? כן. שמואל מפרדס האתרוגים במתתיהו, מכניס אותנו לקודש הקודשים של האתרוגים היהלומים, בית האריזה. זה בית האריזה. מיינו פה, דרך כלל עובר פה כמה עשרות אלפי אתרוגים בשנה. נשאר לי פה איזה 1,000-2,000 אתרוגים שאני כבר אפנה אותם לשאר השווקים. מה זה יהלום? יהלום זה אתרוג, אין אותו הרבה. אפשר להגיד, הוא יוצא אחד מ-100, אחד מ-200. הוא מאוד מאוד יפה. הצורה של הגרטן, אתם רואים שהוא עולה, זה משהו מאוד אדמורי. אנשים מוכנים לשלם עליו הרבה מאוד כסף על האתרוג הזה. בינתיים השארתי אותו פה כדי לחפש את הלקוח הנכון, אני לא משחרר אותו לשום בן אדם, לכל בן אדם. יגיע הבן אדם הנכון, אני אשחרר לו אותו. בין לבין, יש קונים קבועים שמסתננים לבית האריזה כדי למצוא את האתרוג היפה ביותר. אני כל שנה מגיע לשמואל. שמואל יש לו את הדברים הכי מיוחדים. אנחנו לוקחים 5-6 אתרוגים כל פעם. אין דברים כאלה. כן, רק זה החצי על זה. איזה ישר, איזה צבע, איזה נקיות. יש אנשים בבית יושבים ומסתכלים, אומרים כאילו 500 שקל על אתרוג, כאילו. יש אנשים ששלמים 2,000 דולר על אתרוג. האתרוג רומז ללב של האדם. האדם על הרגש מוציא הרבה כסף על המצוות, מוציא הרבה כסף. יש אחד מוציא כסף על נעליים. יש אחד מוציא על מצוות. הכמויות פרי שאנחנו זורקים, זה בלתי יאומן, אבל בסביבות ה-70% אני זורק פה. מלא מלא פסולים, כל מה שלא ראוי לשיווק, כל מה שלא קשר עם כל ההלכות, באמת 70-80% נזרק. יקר או פשוט, בסוף האתרוג משתלב בארבעת המינים, הרכב שנהוג לומר עליו שהוא מסמל את השאיפה לאחדות בעם. השנה, האחדות הזאת נחוצה יותר מתמיד. חג שמח. אני חושב שזה יהיה בשבילי, נכון? כן, אבל לא. אתה רוצה כזה? אתה הכי שמן. אתה הכי שמן הכי גדול? כן. וואי. אתה הכי שמן. אז בוא נראה אם יש עוד.